ראיון עם רני ברנור בביתם של רני ואסתי בקיבוץ שמיר. הראיון מתקיים ב-2 ביולי 2026. מדובר בראיון משולב הכולל את מלחמת יום הכיפורים, המלחמות שאחרי, ונסיים במלחמת חרבות ברזל, בו קיבוץ שמיר היה משמונת הקיבוצים בעמק החולה שלא התפנו. עכשיו רני, תתחיל לספר קצת על בית אבא ואמא. עכשיו על בית אבא ואמא, ואחרי כן על המשפחה הגרעינית שלך, רני, אסתי, ילדים, נכדים, כל השאר. ומתי נולדת? אני נולדתי ב-10 לאפריל 1945 בבית חולים מולדה על הר הכרמל. קיבוץ שמיר היה כבר קיים אז, הוא עלה על הקרקע כמה חודשים קודם, בסוף דצמבר 1944. ההורים שלי עלו מרומניה, ישבו עם הקבוצה שהייתה אמורה לעלות על הקרקע, לא היה ברור לאן, בגבעה על יד רמת יוחנן, מה שנקרא היום גבעת שמיר או גבעת הצופים, ושם התקיים הקיבוץ עד שימצאו לו מקום לעלות על הקרקע. שלחו משלחות, בסופו של דבר מצאו מקום ועלו על הקרקע פה בשמיר. אני נולדתי שם, וההורים שלי, הכי מצחיק הוא שהם היו זוג, הם לא היו בדיוק נשואים. איך קוראים להם? איך קראו להם? לאבא שלי קראו אברהם ברנור או מיקו, בשמו בשטח, ולאמא שלי קראו מטילדה. ושניהם באו מרומניה? שניהם באו מרומניה. והכירו פה? לא, הם הכירו ברומניה במסגרת השומר הצעיר, ההכשרה שהייתה ברומניה. אבא שלי הוא אקדמאי, הוא למד באוניברסיטה, הייתה לו השכלה רחבה. אמא שלי היא בת כפר, מכפר לא רחוק מבוקרשט. סבא שלי היה בעל מגרש העצים הגדול ביותר בבוקרשט בזמנו, זה היה בשולי העיר, היום זה מגרש אוטובוסים באמצע העיר. הם עלו ארצה, השתייכו לקבוצה הזאת של קיבוץ שמיר. כשהם עלו, הם נעצרו במחנה מעצר במזה, ואחרי זה כשהכשירו את עתלית, הם הועברו לעתלית וישבו בעתלית. בסופו של דבר הם יצאו משם, הבריטים הוציאו אותם משם, עוד בתקופת המנדט, והם עברו הם היו במחנה בעתלית? מה? הם היו במחנה בעתלית? הם היו במחנה בעתלית. יצא לך דרך אגב לבקר שם? כן. אני גם הבאתי להם תמונות. מרתק. הבאתי להם תמונות מההורים. כן. כי מה שקרה, שיחד עם ההורים שלי עלו מקיבוץ שמיר עוד איזה 5-6 חברים. אחד מהם היה צלם, דוב סגל. ודוב סגל עלה עם מצלמת לייקה נדמה לי לאונייה, ובאונייה נגנבה לו המצלמה. העניין הוא שברגע שאין לך מצלמה, אתה צלם כאחד האדם. אז החבר'ה האלה משמיר התארגנו ומצאו איזשהו צלם אחר שהיה על האונייה, שהיו לו איזה 4-5 מצלמות, וגנבו לו את המצלמה שהייתה בדיוק כמו המצלמה של דוב סגל. ונתנו לדוב סגל, אמרו לו, זה שלך. ומאותו רגע הוא צילם. בעתלית, במזה לא היה להם שום איש קשר שהיו יכולים לדבר איתו, אבל בגלל שאבא שלי דיבר גם גרמנית וגם רומנית וגם צרפתית וגם אנגלית, אז הוא היה בקשר טוב מאוד עם איזה סרג'נט שם, והסרג'נט בעזרת שימון קל היה לוקח ומביא להם פילמים חדשים ומוציא, ולכן הם הצליחו לצלם שם לא מעט תמונות, מה שאחרי זה הבאתי לעתלית כשביקרתי שם. אבל זה הסיפור של עתלית, אני לא הייתי עוד חי. הם כשהגיעו לשמיר, הם היו זוג כמו שאמרתי, אמא שלי התחתנה 9 פעמים, פעם התשיעית זה היה כשהתחתנה עם אבא שלי. בחתונות פיקטיביות? כן, כי הרב בקריות בחיפה לא הסכים לחתן בחורה בהיריון, ואמא שלי עוד לא הייתה בהיריון, אז כל פעם היא הלכה בשם אחר להתחתן. זהו, בסופו של דבר ההורים התחתנו וגם נולד להם איזה ילד.
כשאני נולדתי הקיבוץ כבר היה קיים פה, אבל לא היה מוכן לקלוט ילדים. רק מאוחר יותר הגענו לקיבוץ שמיר, וכמובן במלחמת העצמאות היו איזה 3, 4, 5 חודשים, לא יודע בדיוק כמה, נדמה לי 3.5 חודשים של פינוי. אז כבר מי שיודע מה זה פינוי, זה פינוי. זה אתה עוזב את הכל פה והולך. לאן התפניתם? אנחנו התפנינו לחיפה. אנחנו גרנו במה שנקרא היום בית הגפן. שם היו כל הילדים של קיבוץ שמיר. זה לא גיל שאני זוכר ממנו הרבה, חוץ מזה שכמעט והפכתי איזה מסעית, כי שחררתי לה את האמברקס, המסעית של הקיבוץ, אבל וזה היו, החברים הוותיקים זכרו לי את זה כל אורח החיים, כי היא נפלה לתוך ארגז החול המסעית, ושני גלגלים, ואז הייתה בעיה להוציא. בקיצור, סיפור. זה הסיפור של הפינוי. הגענו לשמיר, בשמיר הכל היה הרבה יותר פשוט ממה שהיום. לא מדרכות ולא כבישים ולא שבילים, שלוליות ובוץ אתה זוכר בתור... אני זוכר. בתור ילד קטן? אני זוכר. עליתם לגבעת טרשים, לכלום. כשאתם באתם כבר היו מבנים? כשאנחנו באנו כבר היו מבנים, כבר התחילו להיות מבנים מבטון, והייתה מדרכה, אני זוכר שכשאנחנו כבר היינו בגיל 10, הייתה מדרכה אחת בקיבוץ, שחיברה את חדר האוכל עם המטבח ילדים. שזה היה מין מרחק... חדר האוכל במקום הנוכחי או במקום אחר? במקום שהיום הכל בו. ומטבח ילדים איפה שהיום מגרש המשחקים, על יד הבית תינוקות. כך שבבחינה הזאת היה מרחק של איזה 150-200 מטר מדרכה, גם כן מדרכה של מטר, וכשהיינו רוצים לנסוע על איזה תלת אופן או על איזה אופניים, שהיו איזה 2 זוגות בקיבוץ, אז היינו נוסעים שם, או סקטים, עם גלגלים מברזל. תגיד לי, מאחר שאני מכיר את שמיר, אני מתאר לי שרוב הזמן בעצם עשו בסיכול השטח, בסיכול אבנים, נכון? כדי לפנות ולהתחיל... ב-1944 עולים לפה חברי קיבוץ שמיר, ולמעשה עד סוף 49-1950, אין להם ולו מטר מרובע אחד של אדמה בעמק. ולכן העבודה העיקרית שלהם היא סיכול. והם מסכלים שטחים חקלאיים 300 דונם של אדמה חקלאית שהיא מוכנה לאיבוד. מטעים, מה שהם עשו בהתחלה, עדיף שאני לא אספר, כי הם גידלו עגבניות והם גידלו סייפנים, הם ניסו לגדל ורדים, וב-1950-51 הם גם, הייתה להם חלקת בננות שקפאה כולה, אבל ניסו לגדל פה גפנים, והיה להם גם קשה להבחין בהתחלה בין מה הם לא יודעים לעשות, לבין מה השטח לא יכול להאכיל, לגדל. בסופו של דבר הם הגיעו למשהו, הם עשו פה קרם גדול ומטע. המטע היה עם זנים שמוטב לא לדבר עליהם, כי זה תפוחים שהיו אוי ואבוי, גם קטנים וגם לא מתוקים וגם הופכים להיות קמחיים וגם לא מחזיקים מעמד. אבל זה מה שהיה. רק ב-1950-51 הם מקבלים את השטחים בעמק, וגם אז השטחים האלה לא מנוקזים. וזה לוקח עוד שנה או שנתיים עד שהשטחים מנוקזים ומפולסים, ואפשר להתחיל לאבד אותם. ואז מתחילות הצרות של שורשים של עצים ושורשים של פטל ושל קנה ושל סוף ושל אלוהים יודע מה, שצריך להיפטר מזה, וזה לוקח עוד שנה, שנתיים, ורק איפשהו ב-1952-3 מתחילים לאבד את השטחים מתחת לקיבוץ בעמק. וכמובן לעשות את בריכות הדגים, ולנסות לעשות חקלאות קצת יותר מתקדמת. זה לגבי העסק הזה. בקיבוץ עצמו, בהתחלה לא היו מדרכות, כמו שאני אומר, אבל היו משטחים די גדולים, פתוחים בין הבתים, ולכן ניתן היה לשחק, אנחנו שיחקנו המון בחוץ, וטיילנו המון, היות שמורים היו, אבל המורים לא יכלו ללמד כל הזמן. אז היו חייבים לתת לנו, אז היו טיולים למשק החקלאי, היה כבשים, והיה פרות, והיה תרנגולות, אז לעשות סיבוב
כמעט כל יום בין ענפי החי בקיבוץ, ולהגיע לחלקות שהן קרובות, שבזמנו היו למספור, והיו גן ירק, והיו דברים מהסוג הזה שהושקו פה בקרבה של הקיבוץ, וכמובן, לטייל גם טיולים יותר ארוכים, עד למפל של הדופלה, ועד לתנור, על מקומות שהם יותר אטרקטיביים, אבל הם יותר חוקים ויותר קשה לקחת קבוצות של ילדים לטייל לשם. ובסופו של דבר, גדלנו כמו שגדלנו. למעשה רק מאוחר יותר, עברנו ללמוד בכיתה ז', עברנו ללמוד באמיר, מה שנקרא אז המוסד החינוכי, מה שהיום נקרא עינות ירדן, שהיה פנימייה. היינו יורדים במוצאי שבת לאמיר, נשארים שם עד יום ראשון בצהריים. יום ראשון בצהריים, איפה עמדנו? עמדנו שאתם מגיעים לעינות ירדן. אנחנו מגיעים לעינות ירדן. בעינות ירדן מתחילים לימודים קצת יותר אינטנסיביים, ואנחנו למעשה גם גרים שם. במוצאי שבת אנחנו יורדים לשמה, לנים שם, אוכלים בוקר, לומדים. בשעה 12:30 אחת עולים, עוזבים את המוסד, בית הספר, הולכים לעבוד 1.5 שעות בקיבוצים. כל אחד בענף שלו, ובשעה 4 חוזרים חזרה לבית הספר. למעשה כל השבוע ככה, חוץ מאשר יום שישי, שבסופו של דבר אנחנו נשארים בשבת בקיבוץ, ואז יש בעיה, כי למעשה המגורים הם מגורים ללילה אחד. ואז יש לקיבוץ מקום, אין לקיבוץ מקום, יש צפיפות, לא חשוב. בסופו של דבר הדברים הסתדרו, לא היו תנאים גם להורים, מי יודע מה, ההורים היו בחדר אחד, שיכון ותיקים של חדר אחד, אז לא היה לנו במי לקנה, או ממי להשוות, ולכן לא הייתה בעיה. זהו, גמרתי את בית הספר התיכון, הלכתי לצבא, יחסית מהר מאוד, אני כבר ביולי 63, כבר הייתי בצה"ל, ולמעשה אחרי שהשתחררתי, כבר בתור איש מילואים, תראה איזה קפיצה, בתור איש מילואים אני כבר משרת במלחמת ששת הימים. אבל לאן התגייסת? אני התגייסתי לפיקוד נחל. בני משקים. כן, היית בני משקים? היית בני משקים. זאת אומרת, את כל המסלול, מחנה 80. עם שלמה רזילי, עם אמנון שץ, עם אלדד שוהם, מחוליות. כן. זאת אומרת, עשית המסלול. אורי בנאי מדפנה. כן, ואתה הגעת לגדוד 50. ואני הגעתי לגדוד 50. יחד עם אורי בנאי, כן. כן. זהו, בסוף דרך אגב גם זרקו אותי לגדוד 50. הייתה לי איזו תאונת דרכים, לא הייתי יכול להמשיך לצנוח. לא חושב שאחרי זה המשכתי לצנוח מילואים, אבל לא חושב. זהו. זה השלב אוקיי, סיימת אותה בששת הימים. מה אתה עושה בששת הימים? 67? בששת הימים אני מוצב לחטיבה 80. חטיבת מילואים של, אם אני לא טועה. דנימט. כן, חטיבה של צנחנים. נכון. ואני יושב את 3 שבועות באזור רמלה. והסמג"ד שלי זה עוזי צור. ועוזי צור אומר, תשמע, אנחנו מיועדים לעשות כל מיני דברים בעייתיים, מסוכנים. לא כדאי ששני חברים מקיבוץ אחד יהיו ביחד. ואני הייתי צריך להיות, לא הייתי משובץ לפלוגה, לא היה לי פלוגה, לא מחלקה, כי היה גיוס שהתבסס על איזה שהם דברים ישנים, על תוכניות ישנות. מה שקרה הוא שהיו עודפים עצומים של חיילים בשתי חטיבות הצנחנים, ואז אמרו, חסרים חיילים באילת. באילת שכחו שצריך לשים יחידה במקרה של מלחמה, כי זה מקום שכוח אל.
ואז לא הקצו להם כוח אדם. ואז לקחו את ינוקה, מה-101, ואמרו לו, יש לך גדוד, קח את כל העודפים של חטיבה 55 וחטיבה 80, ואני הגעתי לשם. הגעתי לשם, הוא אומר לי, אתה תהיה משובץ בתור קצין מקלעים. אני למדתי בסדיר להיות קצין מקלעים. מסתבר שזה היה יותר ממזל, כי הייתי מחזור אחרון של קורס מקלעים כבדים בדורה, אחרי זה סגרו את דורה, אבל כשהיינו בדורה זה היה המחזור האחרון שעוד למד על המקלעים הגרמניים הישנים. MG 34, MG, אני לא יודע מה, 45, לא יודע, 54, מה שהיה אז, ואנחנו תפרנו את זה עד שנגמרה כל התחמושת מחסן של הרטובה והמקולקלת. וכשהגעתי לאילת, הסתבר שבמצודה כל הימ"ח של אילת בנוי על 48. אז אין הגנה אווירית, אז צריך להקים את הקנות של המקלעים האלה, וצריך להוציא את הכדורים, וצריך להוציא את המכונות שרשור, הידניות, עם הסרטים, כי לא היו כדורים משורשרים בארגזים, וזה מה שאנחנו עשינו באילת, התכוננו והתכוננו והתכוננו, לא היה שם שום דבר. 6 ימים נגמר, 6 ימים, אתה חוזר הביתה, מה קורה? אני חוזר הביתה, בבית כאוס, כי אף אחד לא היה, לקחו את כל הבחורים, אז זה, מה שהיה הכי משמעותי זה שהלכתי, אחרי שישבתי שבוע או שבועיים באילת, היה סיור של חטיבה 2, מפה, מהאזור הזה, חטיבה 2 או חטיבה 3, עם עוזי קוטלר, היה סיור בסיני. ירדנו לשבוע ימים לסיני לראות מה נשאר שם. חזרתי חזרה והלכתי לעבוד כרגיל, בבקר. לא סיפרת, אתה בבקר, יש לך סוס, כן. אתה רוכב על סוס. כן, אני עובד בבקר. ממתי אתה עובד בבקר? מאז שהיית כבר במוסד? מכיתה י"א אני עובד בבקר. יש לכם פה גם אורווה עם סוסים. יש אורווה עם סוסים. איזה כיף. ויש עוד אין ג'יפ. ורק מאוחר הרבה יותר יש ג'יפ. איפשהו כבר אחרי 67. בקיצור, אני הולך לעבוד בבקר ואני עובד בבקר. בבקר אני עובד כל השנים, למעשה כולל ריכוז בקר, כולל השתלטות על כל השטחים שמסביב, ובתקופה הזאת אני גם מתחתן. עם מי אני מתחתן? אני מתחתן עם בחורה שהייתה במחלקת נחל גרעין לקיבוץ נירים, ואיפשהו באוקטובר 67 אני מתחתן איתה, ואנחנו נשארים פה סדר גודל של איזה 9 חודשים. היא כל הזמן רוצה לעבור לנירים, ואני כל הזמן רוצה להישאר פה, ואחרי איזה 9 חודשים אנחנו עוברים לנירים. אני הייתי פה, היא אומרת, עכשיו אתה תהיה אצלי. ואני הולך לעבוד ברפת, ואני עובד ברפת בנירים, ולמעשה נשארנו 3 שנים בנירים. וכשחזרנו לשמיר, כבר חזרנו עם ילדה. עם רבית? עם רבית. זהו, חזרנו לשמיר, אני חזרתי לבקר, והמשכתי לעבוד. זאת אומרת, החזרה לשמיר הייתה הסכמה הדדית, שאתם חוזרים. כן. לא כל כך, היא עד היום היא הייתה מעדיפה להישאר בנירים. לא, באמת? תשמע, זה החבר'ה שלה, כן. זה הסביבה שלה, שם ההורים המאמצים שלה, שדרך אגב זה משפחת ירקוני. גדי. כן, אנחנו גידלנו את גדי. אנחנו התאמנו על גדי. לפני רבי. כן. בקיצור, זה הסיפור. חזרנו לשמיר, נשארנו בשמיר, למעשה עד יום כיפור, אין מה להגיד משהו מיוחד. מה עושה אסתי פה בשמיר? היא עובדת באיפה היא? היא פה. היא מסתובבת. לא יכולים לספר. היא עבדה קצת באופטיקה ולא הסתדרה
רגע, תספר בכמה משפטים באמת על שמיר חקלאות, סיכול אבנים, הקמת יישוב, אבל פתאום צמח פה איזה מפעל גדול, 2 מפעלים גדולים. תספר בכמה מילים, מי שלא מכיר. קיבוץ שמיר לפני 60 שנה, אני חושב, כשהיה כבר בן 18-19, הצליח להקים מפעל. זה היה די מסובך, חיפשו מפעל, משהו, משום שידעו שחקלאות יכולה לפרנס את האנשים שעובדים בחקלאות. והיה ברור שחקלאות בהגבלות שיש של מים, כבר אז, של מים, של שטחים, של טמפרטורות, של ידע, אנחנו לא נוכל להחזיק קיבוץ, ובטח לא קיבוץ שגדל. חיפשו מפעלים, כל הקיבוצים חיפשו מפעלים. יתרה מזלנו והיינו קשורים עם מחלקת התעשייה של התנועה הקיבוצית, והם הציעו לנו להקים מפעל לחיתולים. למה מפעל לחיתולים? משום שהם הציעו את זה לאמיר, אבל לאמיר כבר היה איזה בית מלאכה ותעשייה של מתכת, אז הם שקלו להקים מפעל למדחסים למקררים. הם לא ידעו שבאותה תקופה הייתה תנופת התפתחות עצומה, גם בספרד וגם בקוריאה, בשני הצדדים שלנו, של ישראל, שהתחילו לייצר מדחסים בכמויות עצומות ובאיכות גבוהה מאוד, במחירים שאנחנו לא היינו יכולים להתחרות, אולי בגלל זה שיש לנו כוח אדם זול. בסופו של עניין, הם החליטו ללכת על זה, ואז התפנה, מה שהציעו להם זה החיתולים. אנחנו הגענו למצב שתכננו מבנה, הזמנו קו ייצור מארצות הברית, וזה אני מדבר על החיתולים, כי זה כבר 80-82. אתה מדבר על שלג. כן. אבל לפני זה עוד היה אופטיקה וזה סיפור אחר. האופטיקות היו לפני... הרבה לפני. בקיצור, העניין של החיתולים, מה שקרה הוא שאמיר אמרו לא, ואז ברגע מסוים הם התחרטו. ואז התנועה הקיבוצית אמרה, חבר'ה, כשכבר הקו היה חלקו אפילו פה. המבנה עוד לא היה מוקם, אבל כבר היו יסודות. ואז הם אמרו, תחזירו את הקו לאמיר, היה בוררות, הם שילמו לנו כסף, קיבלו את המפעל, נשארו עם החיתולים, אנחנו עברנו לנון וובן, לבדים הלא הרוגים. עם האופטיקה היה סיפור אחר. היו לנו כמה חבר'ה שלמדו, יורם וגיורא, למדו בטכניון, והגיע למחלקת התעשייה של הקיבוץ ארצי, הגיע איזה יהודי אמריקאי ואמר, לי יש מפעל לעדשות ביפוקל, ואני מוכן למכור אותו בתנאים מסוימים. תשלחו לי 5 מהנדסים, מומחים באופטיקה, החבר'ה האלה נסעו, לא מומחים ולא אופטיקה, נסע בורשי, נסע דודלה, יורם נסע גם. כן, יורם, גיורא ועוד מישהו. כן. בקיצור, הם נסעו לחוץ לארץ, למדו את העבודה, הגיע הקו, הוא מכר לנו את הקו הישן שלו. והיה גם בעיה, זה היה ב-110, ופה זה 220, לא חשוב. מחר המפעל הזה עבד שנים. אני חושב, הוא עבד 5-6 שנים, עד שהתחלנו לייצר עדשות, וגם זה, הפסידו על זה יופי. תגיד בהתחלה. כן, כן, ואז הוא אמר, אני אתן לכם את הקו הזה שאני עובד איתו עכשיו, הוא הרבה יותר משוכלל. גם הקו הזה היה קו עתיק יומין ומשומש, ואנחנו כמו אידיוטים קנינו אותו, והפסדנו עליו כסף, ועד שלמדנו את כל הטכנולוגיה, והתחלנו לייצר עדשות, הפסדנו עוד קצת כסף. רק אז הבנו שאם לא נפתח מוצרים משל עצמנו, כלומר איזושהי שיטה של פרוגרסיב ואיזושהי שיטה של תבניות, מוצר של תבניות, אז אנחנו לא נגיע לשום דבר. באמת בעזרת מחלקת פיתוח ואנשים טובים מאוד, בעיקר דני קצמן, הגענו לתוצאות הרבה יותר טובות, וגם למה שהגענו,
הצלחנו לא רק לייצר, אלא שגם ירצו לקנות אותנו. סיפור של האופטיקה הוא סיפור של האופטיקה, זה לא כך משנה. כן, לא ניכנס. חקלאות בעיקרון הלכה כמובן ודעכה, גם העניין של הנכונות של האנשים. ללכת ולעבוד היא בעייתית, לא רק בנושא של עבודה, גם בנושא של תפקידים בקיבוץ היום. יש אנשים לא כל כך ממהרים לקחת על עצמם אחריות ולקחת תפקידים ולריב עם חברים אחרים, או להתווכח או להתמודד. ולכן נוח מאוד היום לקיבוץ שמיר כקיבוץ מבוסס לחפש אנשים בחוץ שיעשו לו את כל העבודות הפחות נעימות לחברי הקיבוץ. בעקרון אתם קיבוץ מופרט. אנחנו קיבוץ מופרט עד הסוף. כן. אבל קיבוץ מופרט עם רשתות ביטחון מאוד מאוד משמעותיות. עכשיו בוא נחזור אליך, אנחנו סיימנו את 6 הימים, אתה חזרת הביתה, אתה היית בנירים, חזרתם הביתה, עכשיו אנחנו מתקדמים, יש שם איזו מלחמה באמצע, זה 74, 73, איפה אתה נמצא? 73. איפה אתה נמצא מלחמת יום כיפור? מלחמת יום כיפור... איך זה תופס אותך? 1:50, איך זה תופס? זה 1:50. מלחמת יום כיפור לא מתחילה ב1:50. מלחמת יום כיפור מתחילה ב6 בערב, ערב קודם. שמיר יש נוהג אצל הצעירים של הקיבוץ, ואנחנו נחשבים לצעירים, לא הילדים, אלא הצעירים של הקיבוץ. יש נוהג שבערב יום כיפור עושים על האש. ואז כל אחד, יש מקררים קטנים, אין מקררים גדולים, וכל אחד קונה 2-3 מנות עוף, איזה סטייק 2, איפה עושים על האש? על הדשא של רני. ורני על האש כל הזמן. רני אלרגי לדגים. אבל אין בעיה. יש המון אוכל. אנשים שמים קודם את הסטייקים, אחרי זה את הנקניקיות, אחרי זה את העוף. ואז כשלא נשאר כבר כלום, שמים את הדגים. וכשאנשים כבר שבעים, אז אני אוכל. אני אוכל את הדגים. ואני מרגיש רע בצורה בלתי רגילה, אולי זה לא מהדגים. ואני מדבר על 2 בלילה. אני הולך לישון, מקיא את נשמתי, הולך לישון, נשאר במיטה. ובשעה 2 מנערים אותי. בצהריים. ב1:50. מנערת אותי אשתי. קום, יש משהו לא בסדר. ואני קם לרעם שהוא לא ברור לי, שהכל רועד, והכל מתנועע, מזדעזע, ואי אפשר להבין מה, ומדי פעם אתה שומע שזה בומים. וברור לי בדיוק על מה מדובר, ואני מתקשר, זאת אומרת, אחרי חצי שעה כבר ברור בדיוק על מה מדובר. אני מתקשר ליחידה, והיחידה אומרת, ישלחו לך אוטובוס. ישלחו לך אוטובוס. עד שעה 8 בערב אין אוטובוס. ב8 בערב מגיע האוטובוס. ואני עולה על האוטובוס ואני נוסע, ואני לאורך הקטע שבאזור המיד, לפני שאתה יורד לכיוון הכנרת, אני רואה שכל רמת הגולן בוערת. עכשיו, אני בתקופה הזאת הייתי בבקר, עבדתי בבקר, והייתי בקשר עם היחידות הצבאיות שהיו ברמת הגולן. בגלל שחלק מהשטחים שלנו הם שטחי אימונים, אז היה לי גם את האקשים שלהם. גם של 36 וגם של 769. אקש זה הוראות קשר. הוראות קשר. ואת זה, הולך לצבא, זה בתוך הפק"ל שלי. מגיע לבסיס של היחידה, אני מגיע עם 11-12 מחסניות, של 32 כדור של עוזי, עם העוזי שלי, וכל שאר החבר'ה מגיעים. לאן אתה מגיע? לרמלה? לא. הבסיס שלנו היה בכפר ילדים. אוקיי, עפולה. בעפולה. והמחסני חירום שלנו היו בחלקם שם ובחלקם במחנה עמוס. עכשיו, מגיעים לשם, אז יש לך אפוד, ויש לך קיטבג, ויש לך מימייה, ויש לך קפלסט. אין לך
אופטיקה, כל האופטיקה הלכה לבדיקה. אין לך תחמושת, אין לך נשק. רק למחרת בבוקר מגיעה מסעית, בעליה זורקים כלי הנשק של כל הגדוד. הנשקים פורסים סמיכות, מתיישבים על ארגזים, וכל פלוגה מושכים מהערימה, הוא הרים את העבר, מושכים ונותנים לאנשים, אבל עכשיו אין תחמושת. התחמושת אנחנו ניתן לכם, וחלק מהתחמושת ישנה במוצבים, כי גולני היו במוצבים, אנחנו היינו בעמק בית שאן. ושם ישבו גולני. וגולני עזבו את המוצבים, למעשה הם היו צריכים להשאיר לנו את המנה א'. הם לקחו את הכל, הם לא השאירו שום דבר. ואנחנו נכנסים למוצבים, אין שום דבר. לאן אתה מוצב? לאיזה מוצב? אני מוצב על יד טירת צבי. ליד טירת צבי, אוקיי. ואני נותן את המחסניות שלי, מחלק בין המפקדים האחרים, נשאר עם 2 מחסניות. זה של העוזי. של העוזי, כי לאחרים לא היה. ורק אחרי 48 או יותר, 72 שעות, מתחילים להגיע טנדרים או מסעיות ולדחוף לנו תחמושת ואוכל. איזה נשק היה לנו? זה היה אפנים או כבר לא, אפנים. אפנים, נכון? אפנים, כן. אפנים, מקלעונים. מקלעונים. מגים היו צריכים להגיע, או מקלפים. הייתם עם סחלמים? לא. הייתם במוצבים, חיר במוצבים. חיר במוצבים. חיר במוצבים. עכשיו, אני הייתי במוצב שהוא גבול גזרה של פיקוד צפון, תפר עם פיקוד מרכז. לכן היו לי 2 מכשירי קשר. אז מכשיר קשר אחד היה לי על היחידה שלי, מכשיר קשר שני, אני כל הזמן זיבזבתי בין היחידות שהיו ברמת הגולן, והבנתי את החומרה של העסק הזה. הטראומה שלי מלחמת יום כיפור לא הייתה מזה שירו עליי, אלא מזה שאני הרגשתי שהרמה נאכלת. ואני ידעתי כל הזמן, בדיוק, איפה נמצאים האנשים. וזה היה תחושה, אתה גם לא יכול להגיד את זה לאנשים. אתה מפקד מוצב? אני מפקד מוצב, יש לי 20 ומשהו חבר'ה וזהו. ואתה לא מספר להם? כלום. שום דבר, אבל אתה יודע מה שקורה. אני יודע בדיוק מה קורה. וזו תחושה, הייתי אומר, די איומה. זהו. מה אתה שומע על שמיר באותה תקופה? שמיר אני לא שומע כלום. שום דבר. למעשה הקשר שלי עם שמיר הוא למעשה כמה ימים אחרי זה. כשלמעשה אני מצליח להודיע לאסי איפה אני, ואז היא אפילו מגיעה לטירת צבי. איך אתה מודיע דרך אגב? כי אין טלפונים. בקשר, דרך הקשר איכשהו? לא. טלפון שהיה לכם במוצב. אני מבקש מצמח שהתקשרו אליה והם מחברים אותי. כן. ומוסר לה איפה אני נמצא, והיא מגיעה לטירת צבי, ומטירת צבי החבר'ה כבר לוקחים אותה, מביאים אותה אליי למוצב. והיא מביאה חבילות, לא חשוב, אבל אני אומר כעיקרון, זה המצב. מה שאתה בעצם אומר זה לא עצם זה שהיית במוצב במלחמה, אלא מה שאתה בעצם יודע מה קורה במדינת ישראל. כן. מה קורה בצפון? מה קורה בצפון ברמת הגולן? במקומות אחרים לא ידעתי מה כן. קורה. אוקיי. מה קרה בסיני? תגיד, היה לך שתמיד מספרים ב1:50 על המיגים שעברו כאן, אסתי אמרה לך משהו? הרי עברו פה ב1:50 מיגים לכיוון קריית שמונה, עשו סיבוב וחזרו חזרה. לא זוכר דבר כזה. לא זוכר דבר כזה. לא זוכר דבר כזה. אתה זוכר של... אני ישנתי. שהתעוררת, שאמרת על הרעשים הנוראים האלה. כן. אתה יודע שכל רמת הגולן רעדה. החרמון כבר נשרף. זה ידעו לך? אתה זוכר משהו בזה? או שרק פשוט שמעת רעשים? כלום, שמעתי רק רעשים. והבנת את המשמעות. והבנתי חלק מהמשמעות, לא הבנתי. את המשמעות הבנתי בשלב שהייתי בין ראש פינה לבין עמיעד. בירידה. לפני שהתחלתי אחרי עמיעד לרדת. כשאתה עולה לאוטובוס, עולים איתך עוד משמיר או אתה לבד? אני לבד. אני מתחיל עם האוטובוס, אני נוסע על קריית שמונה, מקריית שמונה אני מתחיל לאסוף. אני מתחיל לאסוף, אנחנו בסך הכל 6-7 אנשים שמגיעים עד עמיעד ויורדים למטה.
כי אנחנו צריכים להגיע לעפולה, ואת עיקר האנשים אנחנו אוספים איפשהו באזור גינוסר, באזור טבריה. ואחרי זה מגיעים לעפולה. עכשיו, לאיזה יחידה אתה שייך? אני הייתי שייך אז לגדוד 7002, שזה למי? של חטיבה 165, שזה גדוד חי"ר. גדוד חי"ר שהוא למעשה אמור להיות, הוא התחיל להיות חירם. כי למעשה מה שקרה, הצבא עשה בתקופה הזאת, קצת לפני יום כיפור, הוא התחיל לעשות הצערה של היחידות האלה, של חטיבה 2 וחטיבה 3, החטיבות המרחביות. העניין הוא שכשאני הגעתי לגדוד, איפשהו בסביבות 69, אז התעסוקה שלנו הייתה בדרך כלל באזור עמק בית שאן, עמק הירדן. זאת אומרת, בתקופת ההתשה, 69-70. כן, לפני יום כיפור. כן. ואז אני הייתי עם חבר'ה שנלחמו, זה מצחיק, המג"ד שלי אז היה בחור שהיה מ"מ במלחמת העצמאות. אתה זוכר את השם? איך קראו לו? אני אזכר, אני אגיד לך. הוא היה מ"מ במלחמת העצמאות, מ"מ בפלמ"ח. זאת אומרת, דור תש"ח עוד שירת. כשאני הגעתי איפשהו בגיל 23-4, הגעתי למילואים, כבר היו יחד איתי חבר'ה שהיו בני 50. 45-50. אז צריך לזכור שהם היו חטיארים, מה לעשות? לא מבחינת החוק, מבחינת גם ההתייחסות שלהם. אנחנו כבר ותיקים, ותעזוב אותנו, ותן לנו מנוחה, ואל תבלבל את המוח וכו'. גם אנשים שנכנסו בתקופה הזאת לתוך היחידות, היו אנשים שלא היו ברמה הכי גבוהה של חיילות. בוא נגיד ככה שהייתי באיזשהו מוצב על יד מעוז חיים, ומולי היה את הקטע השני, של הצד השני הירדני, אז אומר לי אחד החיילים שהיה עולה חדש מסוריה, הוא אומר לי, אני לא יודע לקרוא את הפנורמה שישנה בתצפית. אז כדי שהוא ילמד את הפנורמה, לקחתי פיח, גיר, וציירתי באוהל איפה שגרנו על העירייה, וכתבתי לו בערבית את השמות של היישובים. כי בעברית הוא לא ידע לקרוא. ואתה ידעת ערבית? אני ידעתי ערבית, כן. אני גם היום יודע משהו. אבל אז ידעתי גם לכתוב, היום אני גם זה לא יודע. אז כוח אדם היה ברמה נמוכה מאוד. ואיפה שהוא, 70 ומשהו, התחילו להפוך את זה, והפכו את החטיבה שלנו, חטיבה 165, הם קראו לזה חירם. מה זה חירם? חיל רגלים מעולה. מי היה מח"ט, אתה זוכר? מי היה מח"ט? בשלב מסוים היה גבי אופיר. אני אגיד לך מי היה המג"ד שלי כשאני הגעתי לשם, היה רעננה. בחור שנקרא רעננה. כן, זה השם הכינוי שלו, רעננה. כן. בקיצור, מה שקרה הוא שאמרו לנו, אתם תהיו חירם. אז זה חירם, חיל רגלים, מעולה. זאת אומרת שכל מה אתם בתור מילואים, כל מה שנתנו לצנחנים והשלימו להם את הציוד, היתר בא לחטיבה הכי טובה של מילואים, ששייכת לפיקוד צפון, וזה אתם. ואז אתם תקבלו את כלי הנשק, אתם תקבלו את הציוד, את המדים, אתם תקבלו את האפודים, אתם תקבלו הכל, גם יופי. זה להגיד לך שב-82 לא יצאנו על זחלמים ללבנון, היינו צריכים להיות עם זלדות והיינו עם זחלמים. 4 חודשים לפני יוני 82, שהיה שלום הגליל, קורא לי המח"ט, ואומר לי, זה גבי אופיר, ואומר לי, תשמע, אני רוצה לבקש בקשה. איזה בקשה? אני מפקד מחלקת סיור של הגדוד. הוא אומר לי, תראה, אנחנו קיבלנו ג'יפים אמריקאים, אבל יש לא מספיק.
או שאני נותן 2 לכל גדוד, או שאני נותן לשני גדודים, ולפלסר, ואתה, או גדוד אחר, יצטרך לוותר. אמרתי לו, אני מוותר. אבל אני רוצה שאם אני צריך לקבל 4 ג'יפים ישראלים, מכל הג'יפים. באיזה תפקיד אתה אז? אני הייתי מפקד מחלקת סיור. מפקד מחלקת סיור. וויתרת על ג'יפים? אני ויתרתי על האמריקאים. כן. ויתרתי על האמריקאים, ואמרתי לו, אבל אני רוצה שיהיה לי עוד 2 ג'יפים. במקום שיהיה לי 4, יהיה לי 6. ואני אבחר אותם מהג'יפים של כל החטיבה. אמרתי, תלך עם הקצין חימוש, תעשו סיור, תבחרו. מצחיק הוא שרוצה אלוהים כמה חודשים, 4 חודשים אחרי זה, פורצת המלחמה, מלחמת לבנון. ואנחנו יושבים על הג'יפים שלנו, והכביש, כביש קדרים, גולני, הוא עוד לא כביש, הוא חיזרי. התשתית הייתה מושלמת. ואנחנו יוצאים ממחנה עמוס ומתחילים לנסוע, ואומרים לנו את התחמושת תקבלו לאורך הדרך. אנחנו נדחוף לכם את התחמושת. ואנחנו איפשהו באזור, איפה שהיום כלא צלמון, אנחנו מאבדים 2 אגזוזים בג'יפים. ואני אומר, וואלה יופי, אגזוזים חלודים, נופלים לארץ. אני אומר, וואלה יופי, עכשיו זה הזמן של טוב שיש לנו 2 ג'יפים נוספים. ואני לוקח את הג'יפ שלי ואני נוסע לאורך השיירה ואני מוצא את הסדנה, מוצא מסעית עם קרון כזה גדול עליה, ואומר לי הבחור, המכונאי אומר לי, איזה ג'יפ יש לך? אז אני אומר, ג'יפ ישראלי. הוא אומר, בואי עשית אותי מאושר. אני אומר, למה? הוא אומר, כי אין לי אף חלק של הג'יפים האמריקאים, רוב הג'יפים פה הם אמריקאים, ולי יש אך ורק ציוד של... אמרתי לו, תביא 4 אגזוזים חדשים. 4 אגזוזים חדשים, היו לי כבר 4 אגזוזים, ידעתי שאני, כל פעם עמדנו, אז כל פעם החלפנו, ידעתי שאני מסודר. ובכל מקום שהגעתי בלבנון אז, היה ציוד וחלקים לג'יפים ישראלים, כל החטיבה, כל הג'יפים של החטיבה חזרו על טריילרים. אנחנו היינו יחידים, המחלקה שלי, שחזרו אחרי חודש ימים, חזרנו חזרה למחנה עמוס, חזרנו עם 5 ג'יפים. אחד ויתרתי בדרך, אבל חזרנו עם 5 ג'יפים על הגלגלים, עם כל החלקים, עם הכל מסודר פיקס. אז למזלי, היה לי מזל. איזה יופי. עכשיו נגמרו המלחמות בשלב זה, חוזרים הביתה. דרך אגב, בשמיר, ב-73, ב-74, ביום כיפור, נפלו לוחמים? כן. מי נפל אז? נפצעו, אני יודע. אח של יורם רותם. נכון, לא, הוא לא היה בהתשה שהוא נפל? אח של יורם רותם ועוד אחד, זאבי קורפז. אבל אח של יורם, אבינועם, נדמה לי שהוא נהרג בהתשה. בהתשה, כן. כן. ואורפז? אורפז במלחמה. גם איתו הייתה בעיה, אני חושב שזה חודש ימים חיפשו אותו. נהדר. כי הוא היה נהדר. כן. רק אחרי שהארמיה השלישית. עכשיו ככה, אתה חוזר הביתה. אני חוזר הביתה. במלחמות, ממשיך בבקר. ממשיך בבקר. אבל יש לך עוד כמה דברים מעניינים חוץ מזה, אתה הרי בן אדם נורא עסוק. כל הנושא של איך קרא להם? דולמיטים, איך אתה קורא לזה? דולמנים. דולמנים. אז הדולמנים זה לא שייך. זה שייך לתחביב. כן, אבל זה לא מעכשיו. לא. יותר מאוחר? כן. יותר מאוחר. בקיצור, לגבי העניין של ביטחון. רגע, בינתיים, מתי יהוד נולד? מתי יהוד נולד? נולד ב-79. 79. לכם יש עוד ילדים? כן. יש לנו את רבית. רבית ויהוד אני יודע. ויהוד, ויש עוד אחד בדיוק באמצע. מי זה? זה ליאור. הוא לא גר פה. הוא לא גר פה? לא. הוא התחתן עם מישהי, נולד להם ילד, הם התגרשו, הם אפילו לא התחתנו. היה להם הסכם נישואים. ולך יש אחים ואחיות? לי הייתה אחות, והיא התחתנה עם בחורצ'יק אנגלי, ועברה לגור בסקוטלנד, ושם היא נפטרה ב-2013.
אוקיי, תספר עכשיו, אנחנו חוזרים, תספר עכשיו מה... חזרת אחרי המלחמות, חזרת אחרי 82. איפה אתה נמצא עכשיו? מה קורה איתך? אחרי 82 אני חוזר לקיבוץ ואני ממשיך לעבוד בבקר, ואיפשהו באיזשהו שלב אומרים לי, אתה צריך לעזור. אז זו הייתה תקופה של לא כל כך לוקחים פועלים שכירים וכולי, וזה אחרי ההקמה של שלג, ושלג כבר מתחיל לרוץ, ומחליטים שצריך להרחיב את תחום המוצרים של שלג, ולהקים קו כבד. קו שעושה יריות בד הרבה יותר עבות מאשר היריות המחלחלות האלה של החיתולים. היות שאני, כשעבדתי בבקר, אז עזרתי במסגרת התנדבותית להקים את הקו הראשון של שלג, אז הם ביקשו ממני מאוד שאני אבוא לעזור להם. יש לי חוש טכני ואני, ככה הם אמרו. אז הגעתי לשם. מי מנהל זיו או זאב? לא, אז מנהל עוזי, ואחרי זה עובר את זה לזאב. עוזי צור ניהל את שלג כן. לפני זיו. ואני בא לשם ואני מקים את הקו. אני מדבר על שנת כבר 85, 86. מקימים את הקו, אני מתחיל לעבוד עם הקו. מדובר שאני אעבוד איתו, אני אעבוד שם חצי שנה, אחרי זה שנה, וזה כבר הופך להיות 6 שנים. ואיפשהו ב-90-91 אני כבר מפסיק את הסיפור הזה על ידי כך שאני מפרק את הקו, אורז אותו ושולח אותו לאנגליה. מכרו אותו לאנגליה. ובזה אני גומר את הפרשייה שלי עם שלג. שאתה בשלג אתה גם בבקר או אתה רק בשלג? בתקופה הזאת. בתקופה הזאת אני רק בשלג. אני עושה תורנויות בבקר, בשבתות, אבל אני עובד בשלג. בתקופה הזאת, צריך לזכור, אני עושה עם היחידה שלי מילואים, בעיקר בצפון. בין היתר, המילואים האחרונים שלי היו איפשהו ב-89-90, ברכס אלי טהר, במוצב דלת. וואו. מכיר? כן. מזכיר לך משהו? מכיר הכל, כן. זהו. אם אני לא טועה, מוצב דלת אחד המוצבים שאחד המסוקים היה אמור להגיע לשם. נכון. מאסון המסוקים. נכון. כן. זהו, אז... כן, כן. אתה רוצה קצת זמן? יש לי, אני בכיף. שודה. וכמובן, איפשהו ב-91, אני עושה למעשה את המילואים, נקרא לזה הסדירים האחרונים שלי, אחרי זה כבר התנדבות, ואני עושה את זה בעזה. אני עושה את זה בעזה, אז אני עושה את זה כשלמעשה אומרים לי, אתה לא עשית מילואים בשנת המילואים הזאת, ואנחנו מחפשים קצינים, ושולחים אותי לעשות מילואים בעזה. אני מגיע לבית השריון בתל אביב, ואומרים לי, חכה, ובשעה 5 אחר הצהריים, 6 אחר הצהריים, אומרים לי, אתה נוסע לאוגדת עזה. אני מגיע לאוגדת עזה, ואומר לי הקצין של אישות, אתה הולך להיות מ"פ של מג"ב. אני עושה לו ככה. הוא לא יודע מי אני ולא יודע מה אני. באיזה דרגה אתה אז כבר? אני הסרן. סרן? סיימת באיזה דרגה? רב סרן? לא, סיימת. סרן. אני היום רב סרן. אוקיי, אבל אז הייתי סרן. ואתה מ"פ במג"ב. מה קרה? הוא אומר, הוצאנו את הפלוגות מג"ב, עשינו פלוגה מקובצת, מה שהוציא אותם להשתלמות, לאיזו תקופה מסוים, שבועיים, אתה תהיה המ"פ שלהם. אני אומר, אתם איפשהו החלקתם על השכל. הוא אומר לי, אתה מבוגר אחראי, אז אתה יכול להיות המ"פ שלהם. אני מגיע לאוגדת עזה, אני נכנס לשאול מה אני עושה פה, אז אומרים לי, אתה תלך למפקד של מג"ב. ואני נכנס למפקד של מג"ב, אני מזהה אותו על המקום. הוא היה מפקד של המצודה, כשאני הייתי מתנדב באילת. לא, כשאני הייתי מתנדב במג"ב פה. לא, אבל המצודה, איזה מצודה? על איזה מצודה אתה מדבר? מצודת כוח. מצודת כוח. הוא היה מפקד מצודת כוח. אני
כל זמן, חלק גדול מהזמן שאני עבדתי פה עם נמרוד ועם חיליק, התנדבתי במג"ב, מ-86 אני חושב הייתי במג"ב, למעשה עד 2020. בקיצור, כן, עד 2020. אני נכנס אליו, ברור לי בדיוק עם מי אני, ואז הוא אומר לי, תשמע, אתה לא תהיה מ"פ, אתה תהיה סמ"פ. אני אומר לו, אבל אין לי רישיון לרכב משטרתי, אין לי אישור שימוש בקשר, אין לי. הוא מסתכל עליי ואומר לי, תגיד לי, אתה לא ברנור מקיבוץ שמיר? אני אומר לו, כן. אז הוא אומר, אתה היית אצלי אחד המתמידים שעשו זה ועשו זה. אני אומר לו, פרס, אוקיי, עלית עליי. אז עשיתי שם חודש ימים בתור איש מג"ב. אתה מבין? עד כדי כך שהוא היה לוקח אותי, הוא גר בחופש. אז כל פעם שהוא היה עולה, הוא היה מרים לי טלפון, הוא היה אומר לי, אני עולה לצפון, אתה רוצה טרמפ? זהו. אז זה היה השירות מילואים האחרון שלי, כן. מסודר. אחרי זה המשכתי לשרת בתור מתנדב, אבל בעיקר בתור איש הגמר פה. לא נלקחתי למקומות. עד 2020. כן. אתה יודע ש-2020 זה הקורונה. זה לפני 6 שנים. לא. ב-91 או 92. זה היה. לא, כמעט 2020. מאז שחררו אותי 3 פעמים, גייסו אותי 3 פעמים, לא חשוב. הבנתי. זהו. למעשה גם היום אני מחזיק תעודה של צבא הגנה לישראל של כלי ירייה. כלומר, אני חלק מכיתת הכוננות. הם לא מוכנים לגייס אותי, אבל אני מגויס. עכשיו אנחנו עושים קפיצה של כמה שנים טובות, ואנחנו מגיעים בעצם ל-7 באוקטובר. 7 באוקטובר. 7 באוקטובר. אתה קם בבוקר, תספר איך מצאת את עצמך ב-7 באוקטובר? איפה היית באותו רגע? מה עשית? מה עבר לך בראש? שום דבר. מה קרה? שום דבר. אם אני זוכר טוב, 7 באוקטובר יצא בשבת, ובשבת עוד היה דבר כזה, חדר אוכל בשמיר. נכון. ואני הולך לחדר אוכל לאכול ארוחת בוקר. אתה קם מאיפה שאתה קם? אני בדרך כלל, עזוב, אני בדרך כלל קם בסביבות 5, ואני יוצא לשדה, ואני חוזר איפשהו בסביבות. למה אתה יוצא לשדה? לעשות 1000 דברים אחרים. ספר לכמה דברים, מה אתה עושה באותו יום של שבת בבוקר? באותו יום הלכתי לעשות סיבוב במעיינות של שמיר עם הג'יפ. אוקיי. וחזר, מה? גם ככה לבלות. לא, כדי לראות את השפיעה של המעיינות. כן, אבל מבחינתך כתחביב. עשית את זה בשבילך. לא... מתי אתה קולט שקורה משהו? כשאני בחדר אוכל. מה אתה אומר? כשאני בחדר אוכל, פתאום אני שומע שקרה פה משהו, קורה שם משהו, אור הלר. מתארח בשמיר. איפה אסתי באותו בבוקר? אני לא יודע. מה? לא יודע. אור הלר מתארח בשמיר? אור הלר נמצא בשמיר עם המשפחה. יש לו פה משפחה? לא. אבל הוא קשור עם, יש לו איזה קשרי חברות עם נטע שפיגלר, והוא נתן לו את הבית שלו, עשה איזה סאבלט, והוא התארח שמה, בבית שלו, והוא בא לחדר אוכל גם כן, והוא אוכל, והוא קם, והוא עובר על יד השולחן שלי ושואל, תגיד לי, אתה יודע מה קורה? אני אומר, אין לי צל של מושג. הוא הכיר אותך? הוא מכיר אותך? הוא לא מכיר אותי. הוא לא מכיר אותי, הוא לא יודע מה הקשרים הוא שואל דרך אגב, הוא שואל... הוא שאל, כן. היו איזה שמועות, אנשים דיברו, אין לי מושג. אני חוזר הביתה, ואז מתברר לי שיש איזשהו דבר נוראי בדרום. למעשה... אתה לא פותח טלוויזיה? ואני פותח טלוויזיה. אבל בטלוויזיה הם לא מראים את הכל, הם מראים מעט מאוד. אבל אתה לא שומע כבר שיש חטופים? לא. מה אתה אומר? אני עד אחר הצהריים ערב לא ידעתי שיש חטופים.
לא ידעתי שיש חורבן כזה בנחל עוז, בניר עוז, בנירים, שיש התקפה על זיקים, על מגן. חיית באיזה עולם. על חולית. וואו. רק בערב אני מתחיל לקלוט, שלמעשה מתחילים להתארגן פה בקיבוץ בצורה משמעותית, ואז אני נכנס למוד של להתכונן. אני יורד למרתף ומכין לי את הרובה וטוען את הכדורים. יש לך בבית רובה, יש לך נשק בבית. כן. אתה יודע שהרי ברוב הקיבוצים... רגע, בואו נגיד את זה אחרת. בקיבוץ שמיר, בסיטואציה הזאת, ולמה הצבא חטף פאניקה כזאת גדולה, משום שלמעשה בקיבוץ שמיר, היום אני יכול להגיד את זה בגלוי, בקיבוץ שמיר יש 2 כלי נשק של צבא הגנה לישראל. מכל מיני סיבות, בגלל שצריך היה לדאוג לכספות, בגלל שהצבא חשש מגניבה, בגלל שהצבא התנהל בצורה הכי מטומטמת שאפשר, בגלל שגנבו לאיש כיתת כוננות בגליל המערבי את הנשק, אז הצבא החליט שצריך שיהיו כספות, והוציא פרוטוקול שאומר שתהיה כספת לרובה הארוך, ואז הרובה יהיה ללא המכלול, והשמורת ההדק בתוך הכספת תהיה נעולה, והמכלול יהיה בתוך כספת נוספת שבתוך הכספת, ששמה יהיה המכלול סגור. ואלו שני הנשק שהם נמצאים בשמיר באותו זמן. רגע, ועד שלא יהיה המתקן הזה של הכספת וכולי, יהיה רק לרבש"ץ ולסגנו כלי נשק. ובכל היישובים כמעט אין כספות כאלה, ואין נשק. אין נשק. הנשקיות ריקות. אין. הכל בגיבור. הכל בגיבור. וואו. אני לא רוצה להגיד שהטמטום הוא שבתקופה שלפני המלחמה, לא יודע אם זה שנה או שנתיים, נכנסו לגיבור בדלת האחורית, בשער האחורי, שברו את המנעול, אתה מכיר את הסיפור? כן. עם המחולה? כן. אז הם באים אליי ואומרים לי שלא יהיה לך נשק. הנשק שלי הוא לא נשק של צה"ל. ואני אומר את זה היום בשקט, כי אין לי דבר כזה כבר היום, אני כבר נפטרתי מזה. היה לי קלשניקוב. למזלי הרב לא הייתי צריך להשתמש בו, כי ברגע שהייתי מתחיל להשתמש בקלשניקוב, היו מזהים אותי כמחבל. היה לי קלשניקוב, היו לי מחסניות, המחסניות היו פרוקות, התחמושת הייתה על יד, ואני התחלתי לטעון מחסניות, עשיתי לי 6 מחסניות של קלשניקוב, והעברתי חוטר, ושימנתי אותו, והכנתי אותו, והוא היה מוכן לצאת החוצה עם כי הפחד שיקרה פה, מה שקרה שם, אז בערב נפל לי הסימון. פתאום נפל לך הסימון. כן. למעשה, אז התחילה הריצה המטורפת של צה"ל לדאוג ליישובי הצפון, כשלמעשה פה באזור לא היה נשק. לגיבור לא היה נשק, לאוגדה 91 אולי היה נשק, אני לא יודע איפה הוא היה. אבל אז התחילו להביא, למחרת כבר היו כלי נשק. וכשהיו כלי נשק אני אמרתי לרבש"ץ. מי זה הרבש"ץ שלכם דרך אגב? מה? מי היה רבש"ץ? דורון. אמרתי לו, אם יש לך רובה נוסף, אני. אז באמת, ברגע שהוא חילק, הייתה לו כיתת כוננות, הוא אמר, אתה זה, אתה זה, אתה זה, אתה זה, נשאר לו כלי נשק אחד, הוא אמר לי, בוא אליי בערב, למחרת בערב הוא אומר לי, זאת אומרת, הקלצ'ניקוב נשאר בבית, לא השתמשת בו. הקלצ'ניקוב קרה באותו יום, ברגע שהיה לי, באותו ערב למעשה, ברגע שהיה לי ברור שיש לי M16, אני ב-1921, אני שנה קודם, שנה וחצי קודם. לא 1921. לא, זה ב-2021 או ב-2022, החזרתי את הרובה שלי. זה רובה שדרך אגב אתה משכת מלבנון בטח, לא? לא, אני אומר, את הרובה הצבאי... לא, סליחה, את הקלצ'ניקוב. לא, הרובה הצבאי שלי, שהיה איתי בהתנדבות כל הזמן. זה היה לך M16 בטח, לא? זה היה M16. קורסה קצר בטח, לא? וכשאספו את כל כלי הנשק, אז דורון אמר לי, הרבש"ץ אמר לי, תחזיר להם את הנשק.
הצלחתי למשוך את זה עוד חצי שנה, והחזרתי להם את הנשק. ואז נשארתי בלי. מה נשאר לי... מאיפה הקלצ'ניקוב? מלבנון? לא, הקלצ'ניקוב לא שלי בכלל. מישהו שאשתו אמרה, אתה לא תחזיק רובה בבית, הביא לי רובה. והביא לי מחסניות. זאת אומרת, אפילו לא הלבנת אותו, הוא פשוט ישב בבית. לא, הוא פשוט רבץ באיזשהו חור. וזהו. ואני ידעתי שהוא קיים, והוא ידע שזה קיים, הוא ידע איפה זה. זהו. והוא באמת באותו יום שאל אותי, מה עם הרובה שלי? אמרתי לו, בינתיים לא תקבל אותו. אבל למחרת הוא כבר קיבל אותו חזרה. כן. עם המחסניות תאונות. איך מבחינה הזאת, היה לי משהו ביד. אבל לא... אז אתה עכשיו הצטרפת לכיתת כוננות. עכשיו אני... כן. יש לך נשק. מרגע מהשמיני בערב, מהשמיני לאוקטובר בערב, אני מחזיק רובה של כיתת כוננות. של מדינת ישראל. לא רק שאתה מחזיק, אתה כבר בכיתת כוננות, ממש. בסדר. יש חמ"ל, איך אתם מסודרים מבחינה הזאת? כן. מסודרים מאוד. אתה חמ"ל, תגיד. יש חמ"ל, יש מכשירי קשר, מתי הציבור, מתי קהילת שמיר מבינה את המצב ואתם, כיתת כוננות, לא, או צוות צחי או מישהו שולט ויודע גם איפה כל אחד נמצא? האם היה לכם ארגון כזה של שיכונים, אתה יודע, של כזה שיכונים, של מקלטים? היה לנו, אבל הוא היה, הייתי אומר, די רופף. למעשה, בשמיני לחודש, בערב, כבר הכל מסודר. המבנה של הצחי, עם החלוקה של הרווחה ושל הבריאות ושל החינוך ושל הקשישים ושל הצבא ושל המזון ושל כל הסיפורים האלה, למעשה למחרת כבר הכל סגור. שאלה חשובה. רגע, צריך לזכור שאנחנו מלבנון, מ-82, מקפידים באופן מאוד מאוד משמעותי על החזקת מלאי חירום של מספר דברים, של קמח, של סוכר, של שמן, של שימורים, שהם מתחלפים כל הזמן, לא במקלטים, לא בידיים לא באחריות החברים, אלא באחריות המטבח. המטבח אחראי לכך שיש שימורים, אז השימורים של היום, בעוד חצי שנה, הם עוברים לפה, וכאן נכנס מנה חדשה, וזה כאילו נקנה על ידי... תגיד, חבר שמיר, משפחה בשמיר, יודעת לאיזה מקלט יורדת? כל משפחה בשמיר הייתה אמורה לדעת. זאת אומרת, יש רישום מסודר. אבל בשביעי לאוקטובר זה לא היה מסודר. לא, אני מדבר. בסדר, אבל... בשביעי לאוקטובר זה היה אמורפי, כי לא עשינו תרגילים. אבל כולם ידעו איפה המקלטים, דרך אגב המקלטים היו ערוכים לקליטה. תיכנס, כל המזגנים עבדו, כל המשאבות עבדו, כל התאורת חירום עבדה, כל התאורה, הכל היה נקי, היו מזרונים. מקלטים מאובזרים. מקלטים מאובזרים, מסודרים. יפה. תפתח את הברז, יהיה לך מים. אבל מה שמעניין לדעת, אם יהיו רכזי שיכון שידעו, למשל, שגיורא זלץ הודיע או ביקש מאנשים להתפנות. חוץ אני לא מדבר על 8 הקיבוצים, אבל גם שהוא ביקש להתפנות, קיבוצים התפנו. נכון. התפנו, בסדר, למשל בכפר בלום התפנו מעל 70%. השאלה אם בשמיר מישהו ידע איפה כל אחד נמצא, או שהוא בכלל יצא. אני אגיד לך... אם אתה יודע, אולי אתה לא יודע. אני יודע את זה מסיבה נורא פשוטה. יש לי משפחה שיש לה 3 ילדים. אהוד. יש לו 3 ילדים. הם התפנו מהסיבה הנורא פשוטה שקרן לא הייתה מוכנה להישאר פה במצב שהיה ליישובי הסביבה. מובן. והיא מצאה לעצמה לאן ללכת. רבית עם הבת שלה
קיבוץ שמיר ניסה לסדר משהו עם מעון. באמת עבר לשם עד שפינו את דפנה, ואז לא היה להם מקום. אז היא הייתה שם איזה שבוע ומשהו. לגבי 7 באוקטובר, אני חייב לציין שתי תקופות אחרות, שזה עניין של ללמוד ולדעת. ב-74 היה פה אירוע של מחבלים. והאירוע הזה של המחבלים היה אירוע שלישי ברציפות. היה אירוע אחד בקריית שמונה, שנכנסו 4 מחבלים. מעלות, קריית שמונה ומרברת שמיר. קריית שמונה, מעלות ואחרי זה שמיר. עכשיו למה? כי כשאני התגייסתי למילואים, שהיינו צריכים לעלות להר דוב, אז אמרו לי, אתה לא עולה להר דוב. אפריל 74, נכנסים 4 מחבלים לקריית שמונה, אם אני לא טועה בתאריכים, והם עושים מה שעושים שם, ואני צריך להתגייס למילואים, אני מתגייס למילואים ואני באליקים, צריך לעלות להר דוב עם הגדוד, ואז אומרים לי, אתה נשאר בקריית שמונה בשבוע הראשון של המילואים, ויש לך 4 קלשניקובים מתחת למיטה של המחבלים, ואני גר בבית איפה שהיה האירוע, והחבר'ה שלי, ה-12 חבר'ה שלי, מתרוצצים עם שתי בטשיות בקריית שמונה כל הלילה כדי לעשות הוהה. ואחרי זה אני עולה להר דוב, ואני בהר דוב יושב באיזשהו מקום שאני מפקד על 2 מוצבים שהם חולשים על ואדי שבא. ואנחנו רואים בתצפיות שבוואדי שבא יש מחבלים שמתאמנים בחבלה ומתאמנים בירי, זאת אנשים עם בגדים צבאיים, אנחנו מזהים את זה, אנחנו מדווחים על זה וכו'. ובשלב מסוים אני מקבל פקודה שעולים אליי 2 כלים, 2 זחלמים, זחלם אחד עם תותח 90 מילימטר וזחלם שני עם וולקן דוקני 20 מילימטר. את זה תשים בבלוט ואת זה תשים בחדווה, ואתה חולש על הכביש שנכנס לשבא, וזה כביש שהולך על מצוק, ואין אפשרות להגיע לשם, אפשר להגיע לשם בשבילים מסביב, אבל זה הכביש. משם יש רק יציאה אחת, זה או זה, או לעלות לכיוון הר דוב. איפה שחטפו שם את 2 הראשונים. אומרים לי, כל רכב שעובר, אתה יורה בו. ואני אומר למ"פ שלי, אדוני יקר, פקודה שדגל שחור מתנוסס מעליה. פקודה בלתי חוקית בעליל. הוא אומר לי, אבל זאת פקודה. אמרתי לו, תראה לי. תן לי אותה בכתב. הוא אומר, אני לא אתן לך בכתב, כי אין לי בכתב, אבל המג"ד ייתן לך. מגיע אליי המג"ד, והמג"ד אומר לי, אתה תעשה. אמרתי לו, אדוני המג"ד, הכניס אותי לבית סוהר, אני לא עושה. תן לי 12 איש, אני יורד למטה, שם מערב על הכביש, מי שצריך אני שם אותו לקיר, זורק אותו לוואדי. אני נשים, ילדים, זקנים, אני לא... אתה לא תרד לשם, אתה לא תעבור את הגדר, אתה תבצע את הפקודה. אמרתי, לא. אומרים לי, דבר איתך, מח"ט 769 או סמח"ט, מרים לי טלפון ואני אומר לו את אותו הדבר, והוא אומר לי, דבר איתך סגן מפקד האוגדה, מפקד האוגדה, אלוף הפיקוד. אלוף הפיקוד היה אז, אני חושב... אודי אדם. לא, היה אני חושב חכה. לא, חכה היה אלוף הפיקוד במלחמת יום כיפורים. רגע, אז מי היה אז? אודי אדם. לא. אודי אדם. אודי אדם. ומי היה הרמטכ"ל? רפאל? רגע, אתה מדבר איתי על... אני מדבר על 74. על 74? על 74 זה חכה. חכה ורפאל. כן. עכשיו, רפאל הכיר אותי אישית. שאני רפול. רפול. כי אני הייתי בחטיבה, 35, כשהוא היה מח"ט. והוא הכיר אותי גם מזה שאני הייתי בוקר ועשיתי צרות לצבא פה. והייתי אצלו בלשכה פעמיים 3. ואז מרים טלפון ואומר, אתה המפקד של חדווה ובלוט? אני אומר לו, כן.
אתה קיבלת 2 כלים? כן. אתה קיבלת פקודה לירות? אני אומר לו, כן. אז אתה תירה. אמרתי לו, המפקד, עם כל הכבוד, אני לא יורה. תן לי 12 איש, אני יורד למטה, שם מערב, שם לקיר וכו'. הוא אומר לי, תסלח לי אדוני. לא, אומר לי, תסלח לי חייל. מי אתה? אמרתי, קוראים לי רן ברנור. הוא אומר, אתה רן ברנור? אתה רן ברנור משמיר? אני אומר לו, כן, אני רן ברנור משמיר. אז הוא אומר, אז אני כבר אטפל בנושא. או אני כבר אדאג לך משהו בנוסח הזה. וסוגר את הטלפון. ואני שקט ורגוע, פתרתי את הבעיה. למחרת בבוקר מגיעה פקודה להוריד את הכלים. עכשיו, עוברים 3 שבועות. בינתיים יש את האירוע במעלות, שאנחנו בתוך האטרף הזה שסוגרים את כל הקטע ממטולה ועד הר דוב, עומד חייל ונוגע בחייל אחר. מכניסים 5,000 חייל, 5 קשתות בפתחה הזאת. והם הולכים לשם והם עושים שם מה שעושים. ב3 שבועות שבועיים אחרי שאני חוזר מהמילואים, יש את האירוע בשמיר. ובשמיר, אני מגיע לחדר אוכל באותו בוקר, אדם אחד עם נשק. המעז, אני חוזר מהשדה, מהבקר. המעז אומר לי, תוציא את המחסנית. אתה לא נכנס לחדר אוכל עם מחסנית, יש לי מחסנית מוצלבת. אני מוציא, שם בכיס, הוא אומר, לא. אתה לא תלך עם הרובה ועם המחסנית. את המחסנית תיתן למישהו אחר. אני נותן לרענן לעוד מישהו שעובד איתי את המחסנית, ואני הולך ואני אוכל, וברגע שאני יושב ואוכל, נכנס נחני, בחורצ'יק אחד שנכנס, וצועק מחבלים בבית ילדים, מחבלים במחברת, אני לוקח את הרובה, עובר דרך ההוא, לוקח מרצפה את המחסנית, מכניס מחסנית, דורך את הנשק, ובדלת של חדר אוכל, אני כבר עם כדור בקנה. ואני הולך לכיוון המחברת, מה שהוא אמר. וכל הסיפור של המחבלים, אני כבר לא אכנס לעסק הזה. שם עוזי ויאנקל'ה מור. הם מגיעים, הם שומעים את זה, רצים הביתה לקחת את הנשק, אין. עכשיו, צריך להבין, 74, כמעט לכל חבר בקיבוץ, זה לא רק 74, גם 92, כמעט לכל חבר בקיבוץ, יש כלי נשק. יש כ100 כלי נשק שנמצאים אצל חברים בבית. אנשים מחזיקים את העוזי תחת המיטה, במקלחת, בארון בגדים, בארון התלייה. איך אומר לי גיורא בן זאב? הוא אומר, יש לי 5 קלאשניקובים באופטיקה, בבוידם. אני פותח ויש לי 5... אתה מדבר על כמות עצומה של כלי נשק אישיים, שנמצאת זמינה, ואתה יכול במיידי לשלוף אותה. אתה הולך ל-92, בדוק בנייר, מעל 100 כלי נשק. זה החל בצ'כי, דרך עוזי, דרך M16, מה שאתה רוצה. לעומת זאת, ב-95, סוף 95, יש מצב שבו צריך להתבצע תרגיל של פנתר ג' בשמיר, וזה קורה אחרי רצח רבין. אחרי רצח רבין אוספים מסיבות של צה"ל ושל המדינה, של הצבא, לא יודע, אוספים את כלי הנשק של כיתות הכוננות בגדה המערבית. והלובי של המתנחלים מקים כל צעקה, למה אוספים אצלנו, רק אצלנו? הייתה סיבה למה. למה אוספים אצלנו ולא אוספים אצל אחרים? מגיעים לקיבוץ שמיר ואוספים את כל כלי הנשק. ואין כלי נשק. ואני, כיתת כוננות זה סדר גודל של 20 איש, ואני הולך לדידל, לאיש של האיסוף אשפה, ואני אומר, תן לי את כל הגורפים הישנים שלך, ואת כל המטטים, ואני אוסף איזה 25 מקלות של מטטים, ואנחנו עושים את התרגיל של פנתר ג' שהכיתת כוננות יורדת אל הגדר. מודיעים להם, והם באים עם האפודים וזה, והם יורדים עם מקלות של מטטים עד לגדר. הזמנתי אז מישהו לצלם, אני לא יודע אם הוא צילם או לא צילם,
כעובדה, לא היו בקיבוץ שמיר ב-95-6, סוף 95, תחילת 96, לא היה אף כלי נשק של הצבא. כלומר, יש איזושהי אמפליטודה של יש אין, וזה מסיבות פוליטיות. גם עכשיו. זה סיבה פוליטית. עכשיו, לי זה ברור כי אני פוגש את זה מכל הכיוונים. אקח דוגמה מכיוון אחר, מהכיוון של המשטרה. אני שירתתי בהתנדבות, במתמיד, שזה מתנדבים של משמר הגבול, בשמירת שדות בעיקר, מעל ל-30 שנה, 32, 33 שנים, מ-85-6 ועד 2020. ובתקופה הזאת היה קטע שהודיעו לנו שכל מי שעושה משמרת מעבר ל-12 בלילה מקבל קפה ומאפה בתחנת דלק. ואנחנו כל פעם היינו באים, מתיישבים באגושרים, מתיישבים בגומה, 10 דקות, רבע שעה, שותים את הקפה, אוכלים את הבייגלה, את הרוגלה ונוסעים הלאה. יום אחד יוצאת פקודה, אין דבר כזה לשתות את הקפה בישיבה. לקחת ולנסוע. אנחנו מקבלים את הפקודה, עושים את זה. נשתה בקבינה, מה כבר יכול להיות? בסדר. אתה גומר באחת, בשתיים בלילה, קפה זה דבר מועיל, הפסקה כזאת. אחרי 3 שבועות מגיע חוזר מפכ"ל, ובו אירוע מקרה, סקירת אירוע. מסתבר שאיפשהו בהרצליה, שוטר, שזה המקצוע שלו, נכנס לבית קפה, התיישב לשתות כוס קפה, שתה את הכוס קפה, עלה על הניידת ונסע. אחרי שעה הוא נזכר שהוא שכח את החגורה שלו עם האזיקים ועם התחבושת האישית ועם האקדח ועם המכשיר קשר, הוא שכח בבית קפה. ובבית קפה לא ידעו איפה זה, וזה נעלם. הוציאו הוראה שאסור לשתות קפה. מה זה המקרה הזה? אז כשאתה תופס את הראש איך פותרים בעיות במסגרת כזאת גדולה, כמו למשל הסיפור עם איסוף הנשק אחרי האירוע עם רבין, אז אתה מבין שמסגרת גדולה עובדת בצורה לא תמיד הגיונית, ועם איזושהי חשיבה פוליטית טיפשית, שאתה לא מבין אותה, אני לא מבין אותה. יכול להיות שאפשר להבין אותה באיזושהי דרך, אבל היא נראית נורא אבסורדית. וזהו האירוע של 7 באוקטובר בגליל עליון, גליל מערבי. אתה מבין? אוקיי, עד כאן ענייני ביטחון. מה לא כיסינו? לא, א' אתה תבדוק אם יש איזושהי חוויות שפתאום שכחת ואתה רוצה להוסיף, ולא משנה מאיזו תקופה. ואם לא, מה התובנות שלך ממה קורה היום? קודם כל אני מוכרח לציין שהייתי בשוק, שב7 באוקטובר אתה בעצם נכנס לתמונה רק ב8 בערב. וגם אז לא מבין. וגם אז לא מבין מה קרה. כי אני בשעה 6:50, אשתי ג'רי מעירה אותי, ואומרת לי בוא תראה בטלוויזיה. וכבר אז קלטתי מה קורה, ואמרתי יא אללה מזל שזה לא קרה אצלנו. החשש הכי גדול של כולנו, שחס וחלילה. שמצטרפו. זה יכול לקרות. שהם יצטרפו וחס וחלילה זה גם יכול לקרות עכשיו. ואני מוכרח להגיד לך. אין מעל חדירה. ואני מוכרח להגיד לך שהסימון הזה, בנקודה הזאת של לחשוב שהם היו יכולים להצטרף. 8,000 לוחמים חמושים מכף רגל עד ראש כוח רדואן. אתה יודע מה שהיה קורה פה? לא היה פה אף אחד על הגדר. ביי לי. אתה מבין שאני קולט טייס כזה רק כמה ימים אחרי זה. רק שנייה. רני, תספר לי, אחרי שאנחנו בעצם ישבנו וניסינו לעבור על הכל,
בסוף, מה התובנות? איפה אנחנו נמצאים היום? מה קורה איתנו כאזרחי מדינת ישראל? איפה אנחנו נמצאים? מורכב. אני לא יכול להמציא מתכון שיתקן את כל הדברים, אבל אני יכול להגיד שהטבע האנושי נוטה להשכיח דברים שלא גרמו לנו נזק, הייתי אומר, מאוד מאוד עמוק. אני אמשיל את זה לאישה שיולדת, שאחרי שהיא סיימה את התהליך הראשוני של הלידה ויציאת התינוק, למעשה היא עברה טראומה מאוד מאוד רצינית, כאב לה מאוד מאוד. רוב המקרים, מי שעברה לידה טבעית ראשונה, היא צעקה וצרחה וקיללה וכולי וכולי וכולי, והיא הודיעה שהיא, או שהיא לא הודיעה, אבל היא חשבה שהיא לא תחזור על התענוג הזה פעם נוספת. ומסתבר ש3 חודשים אחרי זה, כשהילד מתחיל לפתוח את הפה ולחייך, היא שוכחת את הכל והיא מוכנה כבר לעשות את העסק הזה מחדש. אנחנו יצורים ששוכחים מהר מאוד דברים. ונוח לנו עם השכחה הזאת, כי היא מורידה מאיתנו את המעמסה של הדברים הנוראים, או הדברים הלא נעימים, נקרא לזה, של מה שעברנו. ובמקרה הזה, נוח לנו להתעלם מזה, לשכוח את זה, והרוב גם לא עבר את הטראומה, אלא חווה את זה בראייה מהצד, שזה חוויה אחרת לגמרי. הגישה שלי לנושא הזה היא שאסור להתייחס לזה בצורה הזאת בלי לתחקר. ברגע שאתה מתחקר, אתה לפחות יודע באופן מושכל, יש לך את הנתונים, למה קרה, מה קרה, איך קרה, ואיך אתה יכול להתמודד עם זה, אם בכלל ניתן להתמודד. העובדה שאנחנו לא פתרנו את הבעיה, היא עובדה. אנחנו לא יכולים את כל הבעיות לפתור. בנושא הזה של האירוע בשמיר, והנושא הזה של מה שקרה ב7 באוקטובר, איך אני קושר את זה? 74, לפני שהתחילו לסכם את האירוע בשמיר, אנחנו נפגשנו 4-5 חבר'ה, ואנחנו אמרנו דבר פשוט מאוד. יש אדם אחד שמדבר, גם אם הקרדיט ייפול עליו, וזה עוזי צור. הוא היה איש מקובל, הוא היה סגן אלוף, הוא מדבר. היה פנחס כרמי, שהוא החותן של יורה זלץ, שהוא התחיל לדבר ולקחו אותו הצידה. היה המעז שהוא התחיל לדבר, אנשל, לקחו אותו הצידה. היו עוד אנשים שניסו לדבר אל המיקרופון, ניסו לדבר עם האישים שהיו פה. עוזי צור. אמרנו, יש גרסה אחת, ככה זה עובד, מה שאנחנו מסכמים, זה מה שיוצא. ב7 לאוקטובר זה לא היה. כלומר, אף אחד לא יישם את זה ברמה של יש דובר אחד שהצוות שהיה עסוק בטיפול באירוע, יסכם איתו מה אומרים, למי אומרים, איך אומרים, ונגמר הסיפור. לא הולך, כי אחרי זה יש עיתונות, והעיתונות מפרשת כל מיני דברים, ומספרת כל מיני סיפורים, והולכת לכל מיני פינות, והתמונה נראית, גם אם זה היה גרוע, היא נראית נוראית. ולכן, התנועה הקיבוצית החליטה, אחרי 7 באוקטובר, שכל קיבוץ ימנה דובר. והדובר ידברר את מה שקורה. בקיבוץ שמיר זה היה סטיחי, זה לא היה אירוע שכינסו את האספה או את הנהלת הקהילה או את המזכירות. החבורה של החבר'ה שישבה, שהייתה קדימה, שהייתה צמודה למחברת, וזה היה 4-5 אנשים, זה היה קומור, וזה היה עוזי צור, וזה היה אני, וזה היה עוד 2 אנשים, זה הכל. אפילו בלי המעז. זה הסיפור באופן כללי.
מה שהיה באירוע... מה שאתה בעצם נותן להבין, שבעצם אתה אומר, בלי ועדת חקירה ממלכתית... אתה משליך את זה לכיוון הזה. נכון, אני אומר, חייבת להיות בדיקה. הבדיקה צריכה להיות, קודם כל בדיקה פנימית, ואחרי זה בדיקה חיצונית, כלומר שמישהו מסתכל מבחוץ על האירוע, וקובע סטנדרטים. הוא יכול להגיד, פעלתם טוב? לא פעלתם טוב. פעלתם מצוין? הייתם יכולים לפעול יותר טוב. אני לא יודע. אני לא נכנס לעסק הזה של איך לבדוק את זה או איך למדוד את זה. אני יודע שיש מערכות שבודקות, למשל בצה"ל, יש מערכות שבודקות כל אירוע, למשל של... אני פעם אחת נפגשתי עם תחקיר כזה שהיה של שט"פ, של חיל האוויר, עם פלוגה של קורס קצינים. ואז, אחרי שאנחנו גמרנו את התחקיר הצ'וקו שלנו, הראו לנו את התחקיר של חיל האוויר. חיל האוויר ירה איזה 3 רקטות, שלא מתפוצצות, אבל עושות אבק, עושות צבע. והם ניתחו את איך ירה, ומה ירה, ולמה ירה, ומתי, והקדים ולא הקדים. כלומר, התחקיר היה תחקיר כל כך מדויק וכל כך מפורט, שעכשיו אתה תשלח טייס לעשות אותו הדבר, אז הוא על התחקיר הזה יכול לתקן את עצמו מראש. וזה הדבר שחשוב. עכשיו, גם העניין של מספר מקורות. יש אירוע, והאירוע הוא אירוע. ככה הוא קרה. אדם שהיה מימין יגיד שזה משמאל. אדם שהיה משמאל יגיד שזה מימין. כלומר, כל אחד רואה את זה מהזווית שלו. אם אתה רוצה לקבל תמונה תלת-מימדית או תמונה מלאה, אתה חייב לשמוע את כולם. אבל להבין שמה שקרה, קרה. בוא נגיד בגדול ככה. קודם כל, אני קצת חולק עליך, כי אני חושב שהתחקירים הפנימיים נעשו. מה שלא נעשה זה הדרגה מעל. לא קמה ועדה ממלכתית שתחקור מכל כיוון. זה לא קם, וזה נורא עצוב לנו. אבל אני חושב שבנימה זו, נאמרתי בזאת נסיים, והמון המון המון תודה. אני חולק עליך, אבל אני חושב שדוד המלך היה אשם. אוקיי. והסיבה היא נורא פשוטה, שכשאתה בא למישהו ואתה אומר לו, אתה אשם, אז הוא אומר, רגע, אבל זה היה ב1 לחודש. עד ה1 לחודש אני הייתי בעל הבית, זה נכון. אבל לפניי היה מישהו אחר. ולפניו היה מישהו אחר, ולפניו היה מישהו אחר, וכל אחד עשה איזושהי טעות בדרך, או שזנח את השביל, או ששינה משהו. ואז הוא אומר, רגע, אבל למה אני? בגלל שזה היה בדיוק קרה במשמרת שלי? אני אומר, זה קרה במשמרת שלך. עכשיו, קודם כל תיקח אחריות. אחרי זה נדבר איתך על מה החלק שלך באשמה. אבל כשאתה מדבר עם אנשים שאומרים, רגע, זה אולי באחריותי, אני מדבר על אוחנה. זה אולי באחריותי, אבל זה לא אומר שאני אשם. זה אנחנו רואים את זה כבר. נושא מירון. נושא מירון. אולי זה היה באחריותי, אבל זה לא באשמתי. אני אולי אישרתי את זה, אבל זה לא אשמתי. טוב, אני חושב שבנימה אופטימית זאת נסיים. בסדר גמור. אוקיי? יכול להיות שאני אחתוך את הקטע האחרון, אני אסיים עד הוועדה ממלכתית, ואני אסיים, אין לך בעיה עם זה. לא. נהדר. אתה תוציא את הקטע שלו.